אם כן, פעילי שמאל מאיימים על בדואים להתקרב ליישובים יהודיים, לטענת הבדואים, במידה ולא התקרבו, הם יסגרו לרשות הפלסטינית. זה מה שקרה, כי בדואים התגרו בכפר מסקיות, הם נחקרו והודו בפני צה"ל. עורך דין מיכאל ליטווק, יועץ משפטי של בצלמו, מדבר על אדם בשם גאיר שלד שמגיע למקומות האלה. בצלמו זה התאום הימני של בצלם, למי שלא מכיר. כן, יש, איזה נו, אנחנו עושים את זה. זה הקופי פייסט. אנחנו מעדידים. כאילו הוא מתבקש שאני אפנה אליך הראשון, אבל אני דווקא אפנה אל ענבל. כל זאת היא מאוד מאוד בקיאה בענייני... בדואים. לא, את יושבת ליד הבדואי, אז אולי קיבלת ממנו קצת. כן, מה את אומרת? ששוב, פעילי שמאל, מבחינתם הכל קשר כדי לקומם נגד הממשלה, כדי לקומם נגד פעילות ציונית, כדי לקומם הכל. עכשיו, עד כמה שאני יודעת, זה לא משהו ממש ממש חדש, זה נחשף כבר לפני כמה שבועות. לא ברור לי עדיין למה זה לא נחקר, יש כאן ניסיון סחיטה באיומים, יש כאן גם עניינים של הסתה, של הפרת סדר, של קריאה לאלימות. לא ברור לי, זה מוכר, בהחלה. זה היה מוכר לך הדברים האלה, כלומר ראינו את זה גם אז עם מר נאווי. אבל בכלל, כאילו הרעיון שבו דווקא פלסטינים יושבים בשקט והשמאל כאילו אומר להם, תגידו למה אתם לא מפגינים? קראתי את מה שכותב העורך דין של גיא הירשפלד, אותו פעיל שמאל, והוא מכחיש מכל בכל ואומר שלא היו דברים מעולם, וטוען שלא מדובר בדבר אמיתי, אז גם את זה צריך לומר. עכשיו אני מציע לכולם להיכנס לעמוד פייסבוק של אותו גיא, ולראות את הסרטונים ואת התמונות שהוא מעלה. גם אנשי ימין לא ימצאו נחת. זה שבן אדם תומך בהתנחלויות, זה לא אומר שהוא תומך בלהרביץ לאנשים ולפצוע אותם. ואני אומר לכם שמה שקורה באזור מסקיות, ששם גם הצבא וגם המתנחלים מנסים להתעלל בתושבים שגרים שם, לא מוסיף כבוד לא לימין ולא למדינת ישראל. אבל תגיד משהו, אבל תתמודדו. תגיד רגע משהו, תתייחס רגע אולי באיזה חצי משפט, תחת ההנחה שזה נכון. אם זה נכון זה חמור, אבל זה לא נכון על פי הטענה, וזה גם לא הגיוני. מה אתה רוצה שהוא יגיד שזה נכון? אני מאמין, אני רואה, אני מכיר את המוד שלו. דבר אחד. אני מכיר את המוד שלו. לא, אתה ואני לא יודעים אם זה נכון או לא, אני באמת לא יודע, אבל למה אתה אומר זה לא הגיוני שזה נכון? כאילו, על צמח מה? דווקא מאוד הגיוני. למה שהוא יעשה דבר כזה, ולמה שהם יגידו את זה לצד? למה שהם זרנאוי וגיא בוטבי יעשו דבר כזה? יש לנו תקדים, יש תקדים. ושל הצבא שמנסים להעיף אותם משם במילים פשוטות. תראו את התמונות, תראו את הסרטים, תבינו שיש פה בעיה. יפה, יפה. אני רוצה לומר ככה, אם זה נכון, בהנחה שזה נכון, אנחנו עדים לתופעה חדשה. זה לא שמאל, זה אנשים שמתקרים כשמאל. זו מחלה אוטואימונית שצריך לבדוק אותה במחוזות של רפואת הנפש בעיניי. זה אנשים שבאמת תוקפים בהתלהבות יתרה את האורגניזם שבו הם חיים. זה לא קשור לזכויות אדם, זה לא קשור לכיבוש. הרי אם זה נכון, אז הם מוכנים גם להקריב את הפלסטינים בשביל המטרה. ומה המטרה? שישראל תצא רע לפני.